משטרה שלום, כאן קופיקו. אה, רגע, אני אעביר אותך, שנייה. משטרה שלום! משטרה שלום, במה אפשר לעזור? שלום למשטרה. אני רוצה לדווח על פורץ. פורץ? ואיפה הוא נמצא בדיוק? באוטו שלי. והוא חמוש? כן. ומה הכתובת? רגע, למה אני לוחש? מה הכתובת? שושנה, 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 אני לא מבין על מה כל המאומה, אין בכלל פורץ ברכב שלך. כנראה ברח. מה? לא, אני אומרת לך שהוא פה! איפה פה? איפה? פה, ממש פה, שם, תחפשו פה, ממש ככה, מקדימה. מקדימה? אין פה... היי, ינקי, זה אתה! מה קורה? חיפושיתי לשלי. זה הפורץ שעליו התלוננת? כן. אז תגידי, שושנה, למה אמרת שהוא חמוש? יש לו עוקץ! לפרת משה רבנו אין בכלל עוקץ. שושנה, את מבינה את ההבדל בין חיפושית לפורץ? כן, אני מבינה, אבל אני לא יודעת, הוא היה פה בפנים, אולי הוא רוצה לגנוב לי את האוטו, אה? חשבתם על זה? טוב שהתקשרתי. אוי אוי אוי, מה נעשה איתה? מאושר. גם זה מאושר. גם זה מאושר. לא רוצה, זה נשמע לי כמו הצלצול של שושנה. קופיקו, המשטרה חייבת לענות תמיד, לא משנה מה, זה התפקיד שלנו. אוקיי, אז תניה, מה? מאושר, מאושר, מאושר. טוב. מאושר. לא נראה לי שזה שושנה. זאת לא שושנה, זה לא נראה לי הצלצול שלה. משטרת ישראל, שלום. מאושר. שושנה, נכון? כן, שושנה. אז כשהתלוננת במשטרה שמישהו מאיים לקפוץ מקומה חמישית, את התכוונת ליונה הזאת למעלה? כן? זו בעיה? משטרה שלום, קלקוף. כן, שושנה. משטרה שלום? כן, שושנה? משטרה שלום, כאן קופיקו. כן, שושנה. משטרה שלום? כן, שושנה. כן, שושנה. רק שנייה, שושנה. משטרה שלום, כאן שושנה. קופיקו. משטרה שלום? כן, שושנה. הלו, שושנה, תפסיקי להתקשר כבר, אני לא יכול לשמוע אותך יותר. משטרה שלום? כן, שושנה. גליה, זה פשוט לא יאומן. כבר שבועיים היא מתקשרת כל יום על שטות אחרת. וואי, מה נעשה איתה? אין לי מושג. אי אפשר לעצור אותה, כי מותר לכל אדם להתקשר למשטרה בכל רגע. אם כי, לפי חוק, אם אדם מתקשר סתם למשטרה שוב ושוב, אפשר לחסום לו את האופציה להתקשר למוקד, ואם הוא ממשיך להתקשר סתם, אפשר לנתק לו את הטלפון לגמרי. רגע, את יודעת מה? אני חושב שאני יודע איך לטפל בזה. אני נרגשת להעניק לגברת שושנה. נכון. את מדליית האזרח המצטיין מאת משטרת ישראל. כפיים, כפיים. בראבו. תודה רבה לכולכם. ובית, אני חייבת להגיד שכל פעם שהתקשרתי למשטרת ישראל, ידעתי שאני עושה מעשה טוב, באמת. אבל לא תיארתי לעצמי שאני אקבל מדליה על זה. יופי, מצוין. אולי יום אחד אפילו תזכי במדליה. אבל כרגע זכיתי במדליה, קוף. מה לא ברור, שושנה? זאת מדליית כסף. יש לנו גם מדליית זהב. באמת? ומי מקבל את מדליית הזהב? מדליית זהב מקבלים אזרחים שעוזרים למשטרה לפתור את התופעה הכי חמורה שלה. נכון. איזו תופעה?
אזרחים שמתקשרים למשטרה ומקפיצים את התחנה סתם, על כלום. התופעה הזאת. התופעה הזאת. רק שתדעי לך, שושנה, שפה במשטרה אנחנו עסוקים בדברים מאוד חשובים לטפל בהם. כמו למשל חפצים חשודים. חפצים חשודים. תאונות דרכים. תאונות דרכים. לשמור על הסדר הציבורי. לעזור לסדר הציבורי. להציל חיים. להציל חיים. כן. האמת שאני חושבת שאני מכירה בן אדם שמתקשר למשטרה סתם. מי זה? אוקיי, אוקיי, שימו לב. אני שושנה, מסגירה. את עצמי! כן, זאת אני. אני התקשרתי למשטרה סתם 1,000 פעמים ביום. אז האישה הזאת, זאת את. כן! צריך לאזוק אותי, צריך לתפוס אותי. אני לא בסדר. קדימה, שושנה, את לא בסדר. אבל למה? מה עשיתי? מה עשית, חמודה שלי? את התקשרת כל הזמן למשטרה והפרעת להם לסדר שלהם. בסדר, אני מצטערת, לא התכוונתי. עכשיו את מתחרטת, ואת מרגישה שאת לא בסדר? כן, מה קרה? אני לא אחייג יותר למשטרה. בסדר, אז זהו, את מבקשת סליחה? כן, סליחה. בסדר, סלחנו, קדימה, עוף מכאן מיד. בסדר, למה צועקת? ככה ביי, טוב, ביי. זאת שושנה. קופיקו, פיצלת אותי ואת כל התחנה. מה שבטוח זה שאת שושנה לא נראה פה יותר. סליחה שני, סליחה, רק שאלה קטנה. מתי אני מקבלת את מדליית הזהב? עבור ערוץ ג'וניור.